שלום, אני פטל, ברוכים השבים לפוקימון אדום אש. פעם שעברה נלחמתי בדוצ'ו והראיתי לכם קצת על המכונות מזל. בינתיים מה שעשיתי אחר כך, התאמנתי קצת, עשיתי במכונות מזל, קניתי את החליל הצהוב שהיה שם, מסתבר שזה לא משהו עם משמעות, טעיתי. אבל קניתי בחנות בעיר אבן שבעזרתה אני אוכל לפתח את איבי, ונראה לי שזה מה שאני אעשה עכשיו. בנוסף, גיליתי שאני יכול להמשיך כאן שמאלה בעיר איפה שהייתי הרגע בלי להעיר את הסנורלקס, אז נראה לי שזה מה שאני אעשה. וגם תפסתי לדוח עכשיו, איפה היא נהיבי, וגם שמתי את הנטר בזה של האימונים כדי שכשהוא יעלה רמה מהר, אבל נראה לי שאני אבטר על הנטר ועשים שם את הפוקימונים שעשיתי כדי שהם יגיעו מהר לרמה 40 בעצם. אז אני אפתח את איבי, מקווה שזה יעבוד. אבן מים, לא יכול לעבוד על אף אחד חוץ מעל איבי שהוא פה ומשום מה לא כתוב לי אפשר. מה? איבי מתפתח! pam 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 para pam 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 para איבי התפתח לוויפורר וזהו. מה שעכשיו אני הולך לעשות זה להתקדם פה שמאלה בלי להעיר את הסנורלקס, אני יודע, מתחת לזה לא משנה, אבל לא יודע. עושה לי טוב יותר על המצפון שאני לא באמת מרגיש שאני מתקדם. וברגע שאני אגיע לרמה 40, כל הפוקימונים שלי פשוט אחזור לשם. בזוג הזה נלחמתי והנה זה המעבר. איך הגעת לכאן? יופי על המאמץ, אני אפילו לא יכול לדבר עם האיש הזה. אוקיי, זה מקום אחר לגמרי. אוקיי, ומה זה הבית הזה? אוי, מצאת את המחפוא הסודי שלי, וקצת לגלה לאף אחד, אני אפצה אותך בזה. קיבלתי HM2, מי הילדה. יש! יש! איזה כיף! פליי! לתת אותו לג'י אותו! מה אני אשים? את מה אני אחליף לפליי? קודם כל פליי מוריד 70. אז את גאסט אני אחליף? או את טיף? את גאסט. פעם פעם פעם, שטבופ! לא מעניין, מה הבא הזה? ונחשו מה אני יכול לעשות עכשיו? אני מקווה שאני אוכל לעשות את זה עכשיו. טוב, לא יכול לעשות את זה עכשיו כי אני בתוך בניין, אבל... איזה כיף! אני יכול לעוף לכל מקום שאני הייתי בו. לכל מרכז פוקימונים בעצם. איזה כיף!
כרגע זה לא רלוונטי, בגלל שהמטרה שלי כרגע היא לנסות לפתח את הפוקימונים שלי. להעלות אותם לרמה. בנטי, אם הוא יתחיל ללמוד מתקפות מים ברגע שהוא יעלה עוד רמה. ושלא עשיתי את זה מאוחר מדי. אני לא יכול ללמוד מתקפות כאילו. כי הוא ברמה 33. כי זה מה שאני הולך לעשות. לא, בעצם... I can, so I shall. אני רוצה ללכת לכאן. לכאן. כאן, כאן, מאיפה יותר קצר, וכאן יותר קצר. בוא נרפא רק. ובגלל שפיתחתי את איבי, אני חושב להשתמש באיבי ולא בהנטר. ולכן מה שאני הולך לעשות, זה להוציא את הנטר מהאימונים שלו. וופ! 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 שמתי אותו פה ברמה 28. וואי, זה מעצמי שצריך לשים איזשהו במחשב. אל תדאג, אני אחזיר אותך אליי אחר כך. אוי, שלא יצא... אתה מה, לא, אני אשאיר את טיבי במחשב בינתיים. אני אתן לו פוקימון אחר לאמן לי. בוא נגיד את פלארב. אולי אני אתן לו את פלארב, אני מפחיד אבל... לא, אני אתן לו את גרידוס. לא. אני זאת דיברתי איתו עוד פעם, ועכשיו אני הולך. קודם כל אני הולך לחזיר את אותו אל ידיי. זה קודם כל. עכשיו... בפוקימון הכי חלש שיש לי כדי לחזק אותם בזמן שגרי דוס מתאמן אצלו דוש 11, 9, ג'יודו 9 ספרו 8 אני בודק רמות אוקיי, זה שמונה, ספארו. ועכשיו... אני אעוף! כי אני יכול לעוף. לבית שלי, ופשוט אתחיל מההתחלה כדי לאמן את... איך קוראים לו? את... ספארו, וגם את האחרים כמובן. ו... ככה אני אאמן את כולם לאט לאט, וגרידוס יתאמן מהר מהר. ואז כשגרידוס יהיה נגיד ברמה סביבות ה-40, אני...
אקח אותו, ומן הסתם האחרים גם יהיו ברמה מספיק גבוהה, ואני אחליף אותו באחד האחרים. כי חושב שכולם מתחזקים מהעסק הזה. סליחה. בוא נמשיך עד ש... איך קוראים לו? קדברה. היא הגיעה לרמה 39 ואני אעצור כאן. מה אתם אומרים? קדימה? חבל שאני עושה את זה ככה. פליי ופורס. פשוט אלך למקום עם הפוקימונים הכי חזקים שאני מכיר ועשה את זה שם. מקום להילחם נגד הרבה פוקימונים חלשים. נראה לי שספארו יעלה רמה אחרי הקרב הזה, נראה לי רמה או שתיים, וזהו, אחרי שקדברה יהיה בערך רמה 39 אני אפסיק. חבל יהיה לשם, אני מתחיל סתם קרבות. חידד, רגע, ספארו לא על הרמה? אוקיי, ופה נגמר המשחק שלי. פעם באה באיזה תקווה, אני אחזור ונוכל ללחם נגד מרק, כי כל הפוקימונים שלי יהיו מעל רמה 40. בינתיים, אל תשכחו להגיב, להירשם לערוץ, לשתף את הסרטון, ויאללה ביי.